עדיתי, קודם כל תודה רבה רבה. היה באמת קורס מאלף. אני, כל מה שביקשתי בהתחלה קיבלתי, ויותר מכך. אני שמחה לראות שהקורס באמת יוצר איזושהי שפה משותפת בין הילדים לבין ההורים. זאת אומרת, זה לא רק הילד עובר תהליך אימון ורוכש לו איזושהי שפה וכלים, גם ההורים פה שותפים ומבינים תפיסה כולם שהיא קצת אחרת אולי ממה שהם רגילים לשמוע במקומות אחרים. אני מאוד מאמינה בתפיסה הזאת שהילד הוא עולם של טוב, הוא עולם של טוב שצריך לגלות אותו, צריך לחשוף אותו, צריך לעזור לו להגיע למקומות הטובים שעוד נמצאים בו וגלומים בו. וההורים, זה התפקיד שלהם, כאילו זה המהות שלהם, הם פה בשביל זה. וזה כל כך כל כך מתחבר בכלל לתפיסת העולם שלי החינוכית וכולי, אבל בגדול היה מרתק, אז תודה רבה רבה לך. תודה.